בסוף מי שנגמרת אוי צודיה צריך משהו לשרוף בטרקטורון או סתם בנייר ואם תקרא לי כלב אז לך תצרח את נפשך כאן בסדנה אין קשר רק שם בחדר מוזיקה כי בשערי יצחק לרגע לא משעמם מהבוקר עד הבוקר אין לי רגע לנמנם כי ממש בכל פינה מסתתר לו עוד סיפור פינה סיפור פינה פינינאי סיפור פינאי מה שהבית שייסר אומר זה נכון מה שהבאת אבל זה לא קשור למה שטייסר אמר אין שום קשר קצת קשה לקרוא לבית המדרש פינה. בית המדרש הוא בעצם המרכז שבו הכל מתרחש. החל משעות הבוקר המוקדמות לקראת תפילת שחרית ועד לאחרוני מאחרי השבט בשילי סדר שלישי ארוך. החסים הגדולים מתרחשים דווקא בעיצומן של הסדרים. את ויכוח סוער מתפתח בינות ללומדים עד שעלול אתה לראות תלמיד ממש צועק על רבו מתוך ריתחא דאורייסה. איזה קורבן! עכשיו, מה זה קשור לרבי יוסי? זמנים נוספים בהם ארוחות סוערות בחלל בית המדרש הם בחגים. אלוהינו מלך העולם על ידו ביתו לאומו בשמחת תורה אז הופך בית המדרש כולו לקלחת של ריקודים סביב ספר התורה. או אפילו בשעה מאוחרת של ליל פורים, כשראש הישיבה ניגש אל ארון הקודש ונהר הדמעות בוקע ופותח שערי שמיים. כל יהודי הוא טהור מיסודו ואי אפשר ללכלך את זה. גם הקליפות הוסרו וגם העיקר קודש קודשים ביתי זכרון לבקש זכרון לבקש. לבית המדרש ששערי יצחק צורות שונות לו במהלך השנים. בתחילה בית המדרש היה כמה כיסאות מסביב שולחן במתחם נטוש בכפר מעש, בלי מים, בלי חשמל, מתחת עצים. הישיבה כולה מנתה אז 6 בחורים בסך הכל. מכת נחשים גרמה להם לעזוב את המקום, ואז אלי נזכר. היי, יש לי דודים בבית חלקיה. אולי הם יסכימו לפתוח עבורנו את ביתם? והם הסכימו, ונתנו לישיבה בחינם 2 דירות קטנות בכניסה לבית חלקיה. באחד היה בית המדרש, ובו ישנו 4 בחורים, ובשני חדר האוכל ו4 בחורים נוספים. היינו 8 בחורים, יחד עם הרב תשעה. את ה10 למניין היינו אוספים בכביש בכניסה לבית חלקיה. די מהר נתקלה הישיבה בבעיה שעוד עומדת ללוות אותה זמן רב. עד היום בעצם, מקום. כמה שגדלנו, תמיד הגיעו עוד בחורים. היה ביקוש מאוד גדול והמקום היה צר. לא הייתה לנו ברירה והכשרנו מקום ששימש כרפת לפרות. התחלנו להכשיר אותו שיהיה ראוי למגורים. פנימיות, חדר אוכל, וחשוב מהכל, בית מדרש. טוב, זה לא היה באמת נראה כמו בית מדרש, אבל לפחות משהו בכיוון. ושוב עברנו לבנות בית מדרש חדש, גדול, מרווח.
בית המדרש הזה בנו אך ורק פועלים יהודים, כשבחורי הישיבה עומדים לצידם ובונים יחד איתם. אנחנו נמצאים פה פשוט רגע משמעותי במשק של משפחת פרקש. אנחנו לא נמצאים בשטח שלהם, אנחנו נמצאים בבית שלהם. הרב פרקש אומר לי, מי פה מאחרי הבית שלי, אז זיגו להם 10 עשרה, תעשו מה שאתם רוצים, זה לא מעניין אותי. סוף סוף אפשר לקרוא לזה בית מדרש ולהכניס ספר תורה. אלא מה שאנחנו קיבלנו פה בשמחת תורה, ולא ויתרנו, לא התחלנו את ההקפות, התעקשנו. אני באופן אישי ראיתי בחורים שבחרו כשהם קיבלו את הקבלה, זה הזמן. ושוב, המקום צר מאחיל, וזרם הבחורים המתדפקים על דלת הישיבה רק הולך וגובר. מה גם שצרה חדשה ישנה נחתה במפתיע. בית המשפט השית צו הריסה לכל מתחם הישיבה. 7 שנים אחרי קום הישיבה, לפתע עמדנו מול שוקת שבורה. אבל כשהקדוש ברוך הוא סוגר דלת אחת, הוא פותח דלת אחרת, אבל יותר גדולה. לאחרונה קיבלנו שטח ענק מהמועצה להקמת קריית הישיבה. הכל קרה מהר מאוד, והנה אנחנו באוהל. לפעמים דווקא יש בזה משהו כיף. אבל ברוב הזמן זה דורש הקרבה גדולה מאוד. ואם כבר נבחרנו להקריב, אז נעשה את זה בשמחה, והכי חזק שאפשר. מה אם כי הם יגיעו יבשים ורעננים עם חיוך על הפנים. וזהו, בעזרת השם, השלב הבא יהיה השלב האחרון. בית מדרש אמיתי, גדול ומרווח, שיכיל 200 בחורים בסדרי היום-יום וגם בחגים.